היי חבר'ה, שלום, לי קוראים עודד שובל ואני מחברת אלבריה. כל אחד מאיתנו רוצה לעשות עוד אקסטרה כסף ויש הרבה לבטים איך לעשות, מה לעשות, יש המון הצעות ברשת. אני מאוד ותיק בשוק ההון, שוק המטח, מדריך ותיק ולא מהספרות שכתבתי, אבל אני לא בא ומציע לכם בואו לקחת קורס אצלי, זה לא הרעיון, אני רוצה שתקשיבו לזה שנייה אחת. יש המון מכללות לשוק ההון ושוק המטח, המון מדריכים, המון הצעות ברשת. אני מבטיח לכם שאני גיליתי התנהגות מאוד מיוחדת של השוק הזה, שתוכלו לעבוד רק איתה. זה לא מצריך מכם ידע מיוחד, לא מצריך מכם קורסים משוכללים ולקרוא עיתונים וכלכלה ושום דבר. אני אשלח לכם קודם כל קורס מלא. קורסים שעולים אלפי שקלים, אני אשלח לכם ישירות לתיבת המייל שלכם. בחינם. בואו תתכוננו למפגש איתי, מפגש אחד, שבנוסף למפגש הזה שאני אראה לכם את אותו גילוי מיוחד שאנחנו קוראים לו רזיאל, אני גם אשלח לכם הביתה בדואר רשום חוברת, ממש ספר מיוחד שכתבתי בנושא הזה, וכותר DVD. לא תצטרכו לעשות יותר מזה כלום, לעבוד רק על פי דרך העבודה שאני אראה לכם מאוד נקייה, לא מצריכה שום שכלולים ושום סיבוכים. בואו לאתר אלבריה, תקראו מעט מידע או תשלחו אלינו אימייל, אנחנו נשמח לשלוח לכם פרטים. יש לכם הזדמנות להיכנס לשוק ההון ברגל בטוחה, בלי להסתבך יותר מדי, לעבוד נקי לחלוטין. אנחנו חכים לכם באתר אלבריה חבר'ה. להתראות, ביי ביי.